אהלן, מה העניינים? שישי שמח לכולם. היום עוד מעט יום שבת, ושיהיה שבת שלום לכולנו. אני עכשיו נמצא פה ליד צומת גלילות, סינמה סיטי. מי שרוצה לצאת לדייט ולראות סרט ואז לחשוב, אני נוגע לה במרפק, אני לא נוגע לה במרפק, ומה נעשה אחרי הסרט? אולי נשב לקפה, נדבר על הסרט, איך היה השחקן, נהנית, רוצה שיהיה המשך, אולי אם יצא סיקוול, נצא לראות גם אותו, אולי את יותר טיפוס של... עזבו אתכם מסרטים, זה דייט ראשון נוראי. במקום לדבר איתה, אתה רק יושב וחושב אם אפשר לשים עליה יד, אי אפשר לשים עליה יד, אם היא דלוקה על השחקן, אם היא... לא משנה, עזוב, גם הפופקורן מגעיל, אחרי זה אתה בא לנשק אותה, יש לך... עזבו, דייט ראשון בקולנוע זה נוראי, אבל לא על זה באנו לדבר. באתי לדבר איתכם היום על זה שלא חייבים להתחתן. הנה עומד מולכם בן אדם, שפוי למראה אני מדגיש, בין 37 ו7 בערך חודשים, אבל מי סופר? שלא התחתן. ולא בגלל שלא היו לו אופציות, לא היו לו אופציות בכלל, ומי שרצה להתחתן איתו, עדיף להישאר רווק כל החיים. אבל מה שאני באתי להגיד לכם פה זה חבר'ה שהיום המון לחץ על הבן אדם להתחתן, ויש כאלה שחושבים שזה רק על בחורות, מכיוון שהבחורה ופוריות והשעון הביולוגי, לא, גם גבר יש לו מספיק לחץ חברתי להתחתן. א', זה גם לא רק לחץ חברתי, זה בגלל שאתה גדל על איזשהו נרטיב רומנטי מגיל צעיר, שאתה רואה את כל הסרטים האלה, שהגיבור בא ומציל את העולם ומציל את הבחורה, ואז הם מתנשקים, ואפי אנד וזה, ואתה רואה את ההורים שלך נשואים עד שמתגרשים, ואת סבא וסבתא שלך נשואים עד שאחד מהם לצערנו, ואני אומר את זה בלי ציניות, הלך לעולמו, ואתה אומר, כן, גם אני צריך להתחתן, אבל מה לעשות שלא כולם אמורים להתחתן, ולמה? בואו נתחיל למנות את הסיבות. מהסיבה האבולוציונית גרידה. איך הגענו בכלל למצב שיש כל כך הרבה רווקים ורווקות? קודם כל, זה בגלל שיש המון בני אדם, יש המון נשים והמון גברים, ולמה זה קרה? כי לפני כמה זמן, אתם יודעים, תמיד מדברים איתכם על ימי המערות וימי הביניים ותקופת הרומאים, התנאים היו קשים. מי שהיה חלש מת. למה? כי לא היה כזה דבר מדינת רווחה וקצבאות ממשלתיות ורפואה מתקדמת. מי שהיה אפס ולא היה אמור להתרבות, מת! הלך! הגנים שלו נכחדו. היום, עם כל העניין הזה של מדינת הרווחה וכל העניין הזה של לעזור לחלש, שזה ערכים יפים ונחמדים, אז הרבה אנשים שלא אמורים להתקיים, מצאו את עצמם בסופו של דבר מה? חיים. ואז הבן אדם אומר, טוב, אני חי, רגע, אני אמור זיין עכשיו, לא? אני אמור להתרבות. זהו שלא, אתה לא אמור לחיות בכלל. אתה פה, וזה כולל גם אותי, שלא חשבו, אתה גזען, סוציומט, סוציופט, עזבו, תחסכו ממני את התגובות שנאה שלכם, שגם לא אכפת לי מהן. בן אדם שלא היה אמור להתקיים, ולכן גם להתרבות, או למשוך בן או בת זוג, קיים כרגע ואומר, מגיע לי, גם אני רוצה סקס, גם אני רוצה אהבה, שזה לא דבר שבאמת קיים, זה נושא לוידאו אחר, וגם אני רוצה להתרבות ולהתחתן, אבל אתה לא אמור, תגיד תודה שאתה חי, תגיד תודה שאתה נמצא בעידן המודרני, שזה אחד העידנים, שעם כל מה שקורה פה בגבולות ודש וכל החרא הזה, אחד העידנים היותר נוחים לבן אדם לחיות בהם במקומות מסוימים בעולם, תגיד תודה שאתה חי וסתום את הפה, אתה לא אמור להתרבות ואתה גם לא אמור להתחתן, ותגיד תודה שההורים שלך סובלים אותך בכלל, כי אתה נודניק, עלוקה, מרגיז, והפה שלך תלמד לפתוח את הפה ולא לדבר ונמאס ממך כבר. אז אתה לא אמור להתחתן. עכשיו, עוד דבר, למה אנשים חושבים שהם צריכים להתחתן? שוב, מה שהזכרתי בהתחלה, העניין של אמא ואבא. הרי מי שנולד, הרי מן הסתם הוא נולד בדרך כלל לאמא ואבא, ותמיד בתור ילד היו מביאים אותו לסבא והסבתא, והוא ראה עוד זוג שהתחתן, ואז הוא ראה תמונות באלבום של הסבתא והסבא, ועוד זוג שהתחתן, וכולם נשואים, וכולם מביאים ילדים, ומה איתי? ולמה אני לא מתחתן? אני גם רוצה שתהיה מישהו שתואם אותי, עזוב אותך, תפסיק להתבכיין. שוב פעם אני אומר, תגיד תודה שאתה חי, אף אחד לא חייב לך כלום. ביטוח לאומי לצערנו הוא מכיר בכל מיני מצבים של נכות נפשית ופיזית, הוא לא מכיר במצבים של נכות זוגית. וחבל, מכיוון שהרבה אנשים מסתובבים בינינו והם נכים זוגית, הם לא יודעים למשוך בחורה, הם לא מושכים, הם מגעילים, הם לא מצחצחים שיניים, הם גם כבר עד שהם נמצאים עם בחורה, הם כל כך קריפים ותלותיים בקשר, שאף בחורה נורמלית לא תרצה להתחתן איתם, כי תגיד, אוי ואבוי, זה רק יידרדר ככל שנתבגר, אני לא יכולה לראות את עצמי כמה ליד הגבר הזה עוד יום אחד בחיים. זה פשוט זוועה. אז מן הסתם, בגלל המצב הזה, אתה לא יכול להתחתן. כי זה מאוד הרי מקובל לתת לאנשים סיוע חומרי. זה מקובל לתת להם סיוע נפשי. כל מיני אנשים שהחברה החליטה לפי כל מיני קריטריונים שהם זקוקים לסיוע הזה. אבל סיוע מיני לא אסמי להזכיר. מה פתאום סיוע מיני? הוא אמור פשוט לזיין לבד. הוא יכיר מישהי. נכון? אנשים אומרים לך, נגיד, הייתה לך איזה פרידה מחברה,
נגיד, אז אומרים לך, כן, אל תדאג, לכל סיר יש מכסה, יש עוד הרבה דגים זין בעין, לא לכל סיר יש מכסה, תלכו לכל מיני מקומות, איפה שאני גר, נגיד ביונה הנביא, זורקים כל מיני כלי בית, יש שם מלא סירים בלי מכסים בכלל, וגם אין להם מכסה, כי המכסה שלהם עכשיו הוא באיזה מקום בטייבה שממחזרים מתכות והופכים את זה לקלצ'ניקוב, אין לי מושג מה, לא לכל סיר יש מכסה, יש ימות או ימים או ים שאין בהם דגים בכלל, ים המלח, יש הרבה דגים בים, בים המלח אין כלום שם, אין דג, אין עקרב, אין נחש, אין שום דבר, יש רק אנשים שהבוץ מאוד עוזר לי, הבוץ לא עוזר לך, אתה שמן, מגעיל, דוחה, עם שיזוף יתר, מאוד מעט יהיה לך נמשים בכתפיים שיצריכו שערות, זה לא עוזר לך ואין מספיק דגים בים ואין שום דבר. אנשים גם תמיד מרחמים עליך שאתה לא מתחתן, או שכאילו בדיוק עברת פרידה, הם אומרים לך כזה, אוי אוי אוי, דודי המסכן, הוא בדיוק עבר פרידה, והוא היה כל כך טוב, היא פשוט לא העריכה כמה הוא טוב לב, יום אחד אתה תמצא מישהי זה זבל. מי אתה בכלל? מישהי שתעריך אותך? למה מה קרה? מה פה זה שאלון הערכה לעובד בסוף שנת המס? למה מה קרה? אף אחד לא חייב אותך כלום, אף אחד לא צריכה להעריך אותך, אלוהים לא נתן לך חוזה, ענה להתחתן בסוף שנות ה-30 לחייו, לא יקרה לך שום דבר. אם תתחתן, תתחתן. אם לא תתחתן, סתום את הפה, תגיד תודה שאתה בריא, תגיד תודה שאתה בעידן שאתה יכול לעמוד לך בשישי בצהריים. ליד, תראו כמה שפע, תראו מכוניות, עמודי חשמל, מה זה פה הדגלים האלה? של רבי נחמן, שיהיה בריא. וסתום את הפה. אז מה? אז לא תהיה לך זוגיות. אולי תהיה, אבל אז לא תהיה זוגיות. אז מה זה גם? אנשים לא צריכים לרחם עליך, אתה בטח, ובטח שלא צריך לרחם על עצמך, ושut the fuck up. תפסיק לזיין את המוח, תפסיק לבזבז זמן סוללה מיותר, המצלמה מסתכלת במבט של תעשה טובה, תחבא אותי, תחופר, העדשה כואבת לי, נמאס, גם המיקרופון. תראו, מה שכן, עכשיו בואו נדבר רגע, לא שלפני זה לא היה ברצינות, קצת יותר ברוגע, אבל יש באמת דבר. שזה נקרא הריצוי המשפחתי, אבל הוא בא דווקא ממקום נפשי, לאו דווקא ממקום של כאילו יראו אותי עם כוסית ברחוב וזה. הילד, המסכן, שבאמת אוהב את אמא ואבא, וראה אותם הרבה שנים ביחד, וראה נישואים, ראה מודל משפחתי של אמא אוהבת אותי, ואבא אוהב אותי, ופה ושם יש את בין אלפי המריבות הפסיכיות, רגע של חיבור. זה נכנס ללב, יש דברים שאי אפשר להסביר אותם כל כך במילים, וזה נכנס ללב. והוא זוכר שהוא היה נכד חמוד, ולקחו אותו לסבתא במושב, או לסבתא בחדרה, וסבתא אהבה אותו וחיבקה אותו, וסבא צחק, והיה את הזוגיות המבוגרת והיפה שלהם, והיה את הזוגיות הצעירה של ההורים, וגם הוא רוצה. גם הוא רוצה לקחת את הילד הקטן שלו, את הילדה ואת אשתו החמודה שתחיה, ולהגיד לאבא, אבא, הבאתי לך נכד, או נכדה, או דביבון, או משהו. אני לדוגמה הבאתי לאבא שלי כלבה, אבל הוא לא מרשה לה לעלות על השטיח, הוא קנה שטיח חדש, הכלבה עושה פיפי על כל דבר שזז. זה בעיה. אבא שלי, איך שהוא ראה אותי עם הכלבה, אמר, עידו, עשה טובה, תביא לי תינוק. ואבא, הייתי מאוד רוצה להביא לך תינוק, אבל אני עדיין, חכה, אני הולך לקבל בקרוב תרומת זרע, לדעתי אני אעשה עם איזה תורם פיליפיני או משהו כזה. יצא לי ילד כלשהו, אבל כרגע אני עדיין לא ויתרתי על הרעיון של לעשות אשכרה ילד, רצו ילדה, אני מעדיף ילדות, לא יודע למה, זה קטע כזה. עם אישה שאני אוהב, עם אישה שהיא תהיה אימא טובה, עם אישה שתגיד בסדר, אז הוא מצלם סרטונים פסיכיים ביום שישי בצהריים, אבל במהותו הוא בן אדם טוב, ואני יכולה להתגבר על אבל הפה, על גודל הזין, על כל הפרצוף הלא ברור הזה עם הקרחת של הכומר הסיני, שכתבים יש פה כאילו מסלול הנחתה, אני יכולה לקבל את זה. אולי כי אני בעצמי נראית כמו היפופוטם, אולי אני נראית כמו לוויתן שנסחף אל החוף, אבל שורה תחתונה, אני מוכנה להביא ילד עם היצור הזה. ואם זה יקרה, וואלה, זה מה שאלוהים רצה, הרוח הגדולה. ואם זה לא יקרה, אני אתאבד. ואתם תגידו, איך לא ידענו? הוא עשה סרטון, ולמה לא מנענו? למה? כי יש לכם את החיים שלכם. אתם לא אשמים אם אני אהיה קבור באיזה מקום מחוץ לגדר. כזה עם פרצופים חמורי סבר של הרבנות סתם. חבר'ה, אני לא הולך להתאבד, ולא רק אני פחדן. שיהיה לכם יום טוב, שיהיה לכם שנה טובה. אנחנו נכנסים עכשיו לתקופה של קיץ, של בחורות בביקיני, של בחורות בלי ביקיני, של בחורות בכלל, של סתם ביקיני שמסתובב ברחוב. ואני באמת עכשיו בתקופה שאני משתדל להתחיל עם בחורות בים, והים דוחה אותי. וכל פעם שאני בא להתחיל עם בחורה, בא כזה גל, השליחו ליאור! כזה, המציל צועקים, השמן המגעיל עם הכלבה שמשחק אותה כאילו אוהב חיות ורק רוצה קצת ציצי לצאת מהחוף, בא פקח, 500 שקל דוח על זה שאתה מתחיל עם בחורה. הבחורות בכלל הם כזה, אז
תקופה יפה, תנצלו את זה. אין עוד הרבה קיצים שאתם תהיו גדולים, בגירים, סקסים עם ניסיון, צאו למועדונים, תתחילו, לכו תעשו פעילויות שאתם אוהבים, תכירו נשים, תכירו גברים, תתנסו בביסקסואליות, תבינו שבסופו של דבר תמיד רציתם לצאת עם אינסטלטר שקוראים לו אבי עובדיה, וכל החיים שלכם אמרתם, כן, אני רוצה נשים, אתה לא רוצה נשים, אחי, אתה רוצה גבר עם צינור 4 צול שיתקן לך את הצנרת, וזה בסדר. כי מה בסופו של דבר גבר רוצה? מישהו שישתה קפה שחור, ידליק איזה מקטרת ויבין אותו, ויגיד לו, וואלה, מה עבר לך בעבודה? דבר אל אבי, אבי אוהב אותך, מה הבעיה? מה? מי יתעסק איתך? נזיין אותו, בוא אליי, בוא, אבי אוהב אותך, אבי אוהב אותך. זה מה שגבר רוצה, גבר יציב. אז גלה את ההומו הפנימי שבך, אל תהיה לחוץ על חתונה, ומה שאמור לבוא יבוא, וכנראה ששום דבר לא יבוא. שיהיה לכם אחלה שישי, ביי.